שלום, תודה שחזרתם אליי. שיעור קודם ראינו משפט המכפלה d a b שווה d a כפול d b. בשיעורים הקרובים נראה כל מיני תוצאות מאוד חשובות שנובעות מיידית ממשפט המכפלה. אז בואו נתחיל בתוצאה הראשונה. תחילה ניזכר בתיאוריה, יש לנו מטריצות ריבועיות d a שווה d a t, היום נשתמש בהרבה מאוד מהתוצאות שכבר ראינו יחד עם משפט המכפלה. הדטרמיננט של משולשת שווה מכפלת הדטרמיננטים, דטרמיננטה אפשר לעבוד עם שורה או עמודה כרצוננו, השפעת הפעולות האלמנטריות על חישוב דטרמיננטה, דט של אלפא a שווה ל- alpha n דט a, כלומר אפשר להוציא סקלר מתוך הדטרמיננטה ואז הוא יוצא בחזקת n, סדר המטריצה, a הפיכה אם ורק אם הדטרמיננטה של a שונה מ-0, וd a b שווה ל-d a כפול דט b, משפט המכפלה. עכשיו אנחנו נראה תוצאות ממשפט המכפלה. והנה התוצאה הראשונה. יש לנו A1, A2 עד AK מטריצות ריבועיות מסדר N על N, כש-K כמובן איזשהו מספר טבעי, אז D של A1 כפול A2 כפול כפול AK, הדטרמיננט של מכפלת K המטריצות שווה ל-D1 כפול D2 כפול כפול k AK. כלומר, דטרמיננט של מכפלת K מטריצות שווה למכפלת K הדטרמיננטים. אפשר להפריד לא רק לשתיים, ל-K מטריצות ריבועיות מאותו סדר. וכמובן נראה את ההוכחה. הוכחה K מטריצות באינדוקציה. נוכיח באינדוקציה כמובן. עבור k שווה ל-2, כי אנחנו רוצים לכפול שתי מטריצות, אז צריך מינימום 2 בשביל לכפול אותן, כש-k שווה ל-2 זה בדיוק משפט המכפלה. דת a 1 כפול a2 שווה דת a 1 כפול דת a 2 את זה כבר הוכחנו. הנחת האינדוקציה, יש לי מכפלה של k מטריצות, אני יכולה להפריד את הדטרמיננטים. מה אנחנו רוצים להוכיח? הוכחת האינדוקציה אומרת שאם יש לי מכפלה של k ועוד 1, מטריצות, אני אוכל להפריד את הדטרמיננטה של כל k ועוד אחד המטריצות. אז הנה ההוכחה. הדטרמיננט של a1 כפול a2 כפול a k כפול a k פלוס 1 שווה. תחילה, נשתמש כמובן באסוציאטיביות. יש לי כאן מטריצה ראשונה, והנה מטריצה שנייה. במה נשתמש? נכון, משפט המכפלה. מכפלה של שתי מטריצות, תפרידי, נפריד. הנה המטריצה הראשונה, והנה המטריצה השנייה. מה נשתמש עכשיו? כמובן, המטריצה הזאת היא מכפלה של K מטריצות, לכן נוכל להשתמש בהנחת האינדוקציה. אפשר להפריד את כל K הדטרמיננטים. אני מפרידה את כל K הדטרמיננטים. בנוסף יש לי את הדטרמיננט של K פלוס 1 כאן, וסך הכל יש לי את המכפלה של K פלוס 1 הדטרמיננטים. סיימנו את ההוכחה. תוצאה מיידית במשפט המכפלה. והנה תוצאה מספר 2. יש לי מטריצה אחת a מסדר N על N, יש לי K מספר טבעי, אז הדטרמיננט של A בחזקת K שווה דת A בחזקת K. כלומר, דטרמיננט של חזקה שווה לדטר... של חזקה של מטריצה שווה לחזקת הדטרמיננטה, ושימו לב להבדל. פה אנחנו מעלים בחזקת k מטריצה, וואו, זה מסובך, ואילו פה אנחנו מעלים בחזקת k מספר, כי דת a זה מספר, שווה לנו. במילים אחרות, אפשר להוציא חזקה טבעית מחוץ לדטרמיננטה. כלומר, יש לי a בחזקת k בתוך הדטרמיננטה, והנה ה-k מחוץ לדטרמיננטה. זה בשפה פשוטה, מה עשינו כאן? הנה ההוכחה, כמובן שההוכחה היא ממש מיידית, אנחנו נציב בתוצאה מספר 1 את כל המטריצות a,j השונות להיות המטריצה a. אז מה אנחנו מקבלים? d של a1 כפול a2 כפול a,k זה בעצם d של a כפול a כפול a. ראינו לפי תוצאה מספר 1 שאפשר להפריד ל� a כפול d a כפול d a, אבל בצד 1 יש לי A בחזקת K בתוך הדטרמיננטה, that של A בחזקת K, ומה יש לנו בצד שני? that A כפול that A כפול that A, K פעמים, ולכן יש לי that A בחזקת K. וסיימנו את ההוכחה, זה רק להציב בתוצאה מספר 1, במקום a,j את המטריצה A. בואו נראה דוגמה. הנה תרגיל קטן, יש לנו A ו-B מטריצות מסדר 5 על 5. הדטרמיננט של A שווה ל-6, אנחנו רוצים למצוא את הדטרמיננט של B, אם אנחנו יודעים את הקשר הזה בין המטריצות, שפעמיים A בשלישית כפול B בריבוע כפול A,T, ועוד שש פעמים A,T כפול B שווה 0. למה שווה הדטרמיננטה של B? אה, אתה מציע לעשות דטרמיננט לשני אגפים? קצת בעייתי, אנחנו כבר ראינו שדטרמיננטה של סכום לא שווה לסכום הדטרמיננטים, זה קצת בעיה. ולכן אני מציעה שתחילה נעביר אגפים. אה, אתה צודק, עכשיו אפשר לעשות דטרמיננטה לשלי אגפים כי אין לנו סכום. זכרו, כשאתם רואים סכום מול העיניים, לעשות דטרמיננטה קצת בעייתי, כי אי אפשר להפריד. במכפלות אפשר. בגלל שהיה פה שווה 0, העברנו אגפים, אין פה סכום, רק מכפלות. אין פה סכום, רק מכפלות. עכשיו שווה לנו לעשות דטרמיננטה לשני אגפים, ואכן זה מה שנעשה. בואו נחשב דטרמיננט לשני אגפים. ועכשיו נתחיל להשתמש בתכונות שכבר ראינו ובמשפטים והתוצאות שכבר ראינו. אז דבר ראשון, נוציא סקלר מחוץ לדטרמיננטה. יש לי כאן את הסקלר 2 ויש לי כאן את הסקלר מינוס 6. זכרו שהוא יוצא החוצה לפי סדר המטריצה. המטריצות שלנו מסדר חמש על חמש, לכן אנחנו מוציאים שתיים בחזקת חמש ומינוס שש בחזקת חמש. הנה, ואלמלא היה נתון הסדר של המטריצות, לא היה ברירה, היה צריך לכתוב כאן N וכאן N, אבל הפעם N שווה חמש. השלב הבא, בשלב הבא, לפי תוצאות אחד 2 של משפט המכפלה, אנחנו יכולים להפריד כאן למכפלה של דטרמיננטים לנפרד. A בשלישית יהפוך לדט A בשלישית, B בריבוע יהפוך לדט B בריבוע, AT יהפוך לדט A,T, וכנ"ל גם באגף השני. דט של A,T כפול B יהפוך דט A,T כפול דט B. מה נעשה עכשיו? נכון, נציב דט A שווה ל-6, וגם נוכל לצמצם בדט A,T, כי לא לשכוח שדט A,T שווה לדט A, וזה לא 0, אפשר פשוט לצמצם. והנה מה אנחנו מקבלים, 2 בחמישית, 6 בשלישית דת בי בריבוע, שווה למינוס 6 בחמישית דת בי. אהה, אתה מציע לנו להמשיך ולצמצם גם בדת בי, כי הוא מופיע גם באגף הזה וגם באגף הזה. Aha. אבל זהירות, ממש אסור לנו לעשות את זה. לפני שאנחנו מצמצמים, אנחנו צריכים לבדוק אם מותר. לא נתון לנו שבי מטריצה הפיכה, ולכן ייתכן ודת בי b שווה לאפס, ואסור לנו לצמצם. ממש זהירות. לפני שאתם מצמצמים בדטרמיננטה, זה מספר, תבדקו שהוא שונה מאפס. במילים אחרות, תבדקו שנתון שהמטריצה הפיכה, ואז אפשר לצמצם. אצלנו זה לא נתון. מצטערת, הרעיון הפעם לא עובד. אז מה אנחנו כן נעשה? נעביר אגפים. נעביר את זה לצד שני, נקבל 2 בחמישית, 6 בשלישית, דט-בי בריבוע ועוד 6 בחמישית דט-בי שווה 0. עכשיו נוציא דט-בי מחוץ לסוגריים. ואז נקבל דט-בי כפול 2 בחמישית, 6 בשלישית דט-בי ועוד 6 בחמישית שווה 0. ועכשיו יש לנו מכפלה. של שני מספרים, הנה המספר הראשון והנה המספר השני ששווים לאפס, ולכן כל אחד מהמספרים יכול להיות אפס, בניגוד למטריצות, פה אנחנו עובדים עם מספרים. אז או שדת b שווה לאפס, והנה יש אפשרות שהמטריצה b תהיה לא הפיכה והדטרמיננטה יצאה אפס, או ש- b תהיה הפיכה והמספר הזה מתאפס במילים אחרות, דט בי יהיה שווה למינוס 9 חלקי 8. אלה שתי האופציות, וסיימנו למצוא את הדטרמיננט של בי, שזה מה שביקשו מאיתנו. והנה לנו דוגמה נוספת. נתונות לנו k מטריצות מסדר n על n, ריבועיות, k כמובן מספר טבעי כלשהו. אנחנו רוצים להגיד, להראות, ש-a1 כפול a2 כפול a k הפיכה, אם ורק אם, כל אחת מהמטריצות A1 עד A K גם הן הפיכות. כלומר, מכפלה של K מטריצות ריבועיות היא הפיכה? אם ורק אם, כל אחת מהמטריצות במכפלה שם היא הפיכה. לכן, מספיק שמטריצה אחת תהיה לא הפיכה, בשביל שכל המכפלה הזאת תהיה לא הפיכה. אחת בלבד. וזה מקלקל את, כל, את ההפיכות של כל המכפלה. הפעם ההוכחה תהיה ממש פשוטה, אנחנו נשתמש בתוצאה מספר 1. הדטרמיננט של a1 כפול AK שווה לדט של a1 כפול כפול דט AK. דטרמיננט של מכפלה שווה למכפלת הדטרמיננטים. ועכשיו שימו לב, אלה מספרים בשדה f, ולכן המכפלה הזו תהיה הפיכה, אם ורק אם המספר debt של a1 כפול a2 שונה מ-0, ולפי מה שכתוב שקור... פה זה קורה אם ורק אם כל אחד מהמספרים הבודדים שונה מ-0, וזה קורה אם ורק אם המטריצות a1, a2 עד a2, כל אחת מהן הפיכה. זהו, סיימנו. בשיעור הבא אנחנו נראה תוצאות נוספות שנובעות ממשפט המכפלה. תודה רבה לכם.